וילך חרנה. זה היה שבוע שעבר. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו, אחיו ארצה, שעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, ללבן גרתי, ואיכר עד עתה, ויהי לי שור, וחמור, צאן, ועבד, ושפחה, ויש עליך להגיד לאדוני למצוכן בעיניך. ושובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך, אל עשיו, לא מתנהג איתך באחווה, אלא כמו עשיו הרשע, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. אני לא הבנתי, בשבוע שעבר יעקב מסכן בורח מלבן הרשע, שרוצה להזיק לו ולמרר אותו על מה שברח. אז הקדוש ברוך הוא בא ללבן בחלום הלילה ואומר לו, שמר לך, איש שמר לך, מדבר מיעקב מטוב עד רע, תיזהר. אז הקדוש ברוך הוא נכנס כאן ומתערב ועוזר ומסייע ליעקב אבינו, שלבן מזהיר אותו שלא ייגע בשערות ראשו של יעקב. למה הקדוש ברוך הוא לא בא לעשיו הרשע? היה הקדוש ברוך הוא בא לעשיו ואומר לו, תשמע יא חביבי, אם אתה לא תירגע אני ארגיע אותך, אתה תיזהר, אה? למה הקדוש ברוך הוא ללבן הוא בא ולעשיו הוא לא בא? הרי אתה הבטחת ליעקב ותבטי איתך ושמרתיך בדרך בכל אשר תלך, אז למה אתה לא שומר ליעקב? מראה על עשיו, על לבן, באת בחלום. ויבוא אלוהים אל לבן הארמי בחלום הלילה ויאמר לו, שמר לך פן תדבר מיעקב מטוב עד רע. וממנו הוא הזהיר אותו. למה הוא לא מזהיר את עשיו? היה צריך להזהיר את עשיו. אני אמרתי שהפשט כנראה כאן, למה באמת הוא לא בא? כי זה שאלה. כנראה צריך לומר שלבן היה מחשף. וזה ידוע, זה ידוע, שלבן היה מחשף, החליף את משכורתי עשרת מינים, כתוב מונים, הזוהר קרא מינים, מה זה מינים? עשרה ממדס אבותה, כמו שיש עשרה מינים בקדושה, ככה בחבד, יש לנו ככה בחבד חג התנאי, שזה כתר חוכמה בינה, אחרי זה יש לנו נגיד, אם ניקח גם עם החבד, אז חוכמה בינה דעת, ויש לנו חגת, חגת, מה זה חגת? חסד גבורה תפארת, נאי נצח עוד יסוד. כמו שיש עשרה בקדושה, יש עשרה בקליפה. איזה עשרה? אז הזוהר אומר, כל אלה שכתוב לא יהיה בך שואל, חובר חבר, ושואל בעדוני, ומנחש, ומעונן, כל זה יש שם עשרה תיבות, לרמוז לך על עשרה מיני דסעבותה. לבן ניסה לחשף את יעקב בכל העשרה מינים האלה. אדם עוד הכתיב עשרת מונים, קרי עשרת מינים. וניסה לחשב אותו, אז לבן, יעקב לא יכול. איך יעקב ינצל מלבן? הוא לא יכול עליו. מה, הוא מכיר נשק בלתי קונבנציונלי? הוא מכיר אוקוס פוקוס, אדרה אברה קדברה? הוא לא מכיר, מה? הוא ישתם, יושב אוהלים, הוא לא מכיר את השטויות האלה. זה הוא, הולך למחשפות ביפו. אומרות לו מה העתיד שלו, ועושות לו כל מיני כישופים ועניינים וכדור הבדולח. איך היה אחד בן פעלה אחת כזאתי, אמרה לו, אני רואה עתיד שחור. אמר לה, מה? את לא רואה עתיד שחור, את רואה אורות. אמרה לו, אני לא רואה אורות. איפה? מסתכלה על הכדור הבדולח שלה. אני לא רואה אורות. אמר לה, עכשיו תראי. תפס, בום, נתן לה, לרסו, ראתה אורות. אמרה לו, אם אתה, אמר לה, אם את יודעת עתידות, מה אני צריך לעשות עכשיו? אמרה לו, את יודעת עתידות, אני יודעת מה אתה הולך לעשות עכשיו. אמר לה, מה? אמרה לו, עכשיו אתה הולך להוציא 500 שקל לתת לי. אז זה ידע עתידות. השם ישמור. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שלבן היה מחשף. הוא היה מתעסק בכל מיני מינים שונים. יעקב לא יודע להתעסק עם דברים כאלה, ולכן היה הכרח שהקדוש ברוך הוא יתערב ויעזור לו. אבל עשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לו את המזור, נתן לו את התירוץ. עם הידיים ידי, עם הכל כל יעקב, אין ידיים ידי עשיו, תסתדר, אתה יכול להסתדר, תלמד תורה, אתה רואה שהוא מסתדר גם. תבכה, הקדוש ברוך הוא אומר, לקחתי מיד האמורות בחרבי ובקשתי, אונקלוס מתפרש, בבעותי ובצלותי. אנחנו, אל תראי תולעת יעקב, למה אנחנו קראים תולעת עם ישראל? מה תולעת זה? אין כוח שלה אלא בפה. אף ישראל אין הכוח שלה אלא בפה. דוד המלך, מה הוא נקרא עידו העצני? אומרת הגמרא ט"ז במועד קטן, כשהיה יוצא לקרב, היה מקשה עצמו כמו עץ. הורג, שוחט, לא רואה אף אחד, כל האויבים הרשעים כאן יעבדו כל אויביך השם. אבל כשהיה בא ללמוד לפני רבו עירה היערי, היה יושב על הקרקע ולומד תורה.
העידו העצמי היה עושה עצמו כמו עץ כשיוצא למלחמה, הוא מעדן עצמו כתולעת כשיושב ולומד מול רבו. ולכן הכוח שלנו זה שאנחנו ענוותנים, זה שאנחנו כמו תולעת, הכוח שלנו זה הפה שלנו. אם הכוח זה הפה, הכוח זה הפה בתפילות, בזעקות, בצעקות לשמיים, סמך דלת, מסכת בבמות, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? שנתפלל אליו, שנבכה אליו. טקטו תפילות נתן למשה רבנו להתבשל. טוב, תגיד לו אחרי פעם אחת, אל דבר אליי יותר בדבר הזה, מספיק. לא תעבור את הירדן. לא. נתן לו להתבשל. והעבר ענה והראה את הארץ טוב הזה והלבנון, כמניין בית חנן. טקטו תפילות? מה, תן לו, אחרי, עכשיו, זה לא אותה תפילה. פעם משה אומר, תן לי בזכות אברהם, אחרי זה אומר לי, תן לי בזכות יצחק, תן לי בשביל ארץ ישראל, תן לי שאני אזכה להיכנס למצוות של ארץ ישראל, לקיים אותם כמו שמובא בגמרא במסכת סוטה בדף י' ג' וכי לאכול מטובה היה צריך, לסבוע מפריה היה צריך, אלא אמר משה, הרבה מצוות יש בארץ ישראל שאי אני יכול לקיימן כאן בעבר הירדן, עבר ענה והראה את הארץ טוב הזה ואת הלבנון. 515, אתה יודע איזה מקורי אתה צריך להיות? 515 זוויות שונות כדי שהקדוש ברוך הוא לתת לו 515 סיבות למה להכניס אותך לארץ ישראל. ואחר כך אמר, די, מנוע דג'אווה, לא, אל דבר אליי יותר בדבר הזה, לא תעבור את הירדן. אז תגיד לו אחרי תפילה אחת, אחרי שתיים. הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים, מרבים את השפע העליון. תפתחו זוהר תולדות קוף למתחת, שבשעה שאדם מתפלל אחרים נענים בתפילתו, הזכרנו את זה לפני שבועיים. אז ממילא אתה רואה שהכוח שלנו זה הפה. הוא יעקב אבינו עליו השלום, כמה הכוח שלו היה הפה, לא רק התפילות, הוא מתפלל, להתכונן למלחמה קשה מאוד. איך הוא אומר לשם? אדוני, אומר אליי שוב לארצך ולמלודתך, ואתיב עמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן. מה זה במקלי? הירדן, יעקב לא יכל לעבור את הירדן. הנה תלכו, אנחנו פה בירושלים, במזרח, תלכו לכיוון ארם נהריים עד שמגיעים לירדן, זה נהר נהר. מה יעקב יעשה? אין לו עונייה, לקח את המקל שלו, דפק על הנהר והנהר נפתח. ככה כתוב באוצר המדרשים, במקלי עברתי את הירדן, בזכות המקל שנפתח סימנו לבניך שעתיד אני לפתוח להם את ים סוף. וגם אחר כך את הירדן, כשבא עם יהושע והמים עלו ועלו ועלו, ראו עמים מרגזים חילה חזוש ופלשת, ולא חזרו בתשובה, מחשימה בזכרם. העמים, אומות העולם, רואים, יודעים שהשם הוא האלוהים ולא חוזרים בתשובה. ונראה, אתה רואה מכאן שכמה יעקב פחד. אצילי ממה מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא כאן יהיה מהלבנים. אומר המדרש, רבי יעקב קולי מביא את זה, בשם השאלה הקדוש, שכל הכוונות והסודות של הצלה, שאדם צריך הצלה מיד רעה או קם עליו מיד חזק ממנו, הכניס בתוך הפסוק הזה. הוא אומר למי שיש לו צרה, או משפט, או בעיה, או איזה פחד ואימה מבני אדם, יתפלל להקדוש ברוך הוא, ואז יגיד את הפסוק הזה שלוש פעמים, אצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקני הם על בנים. אז יעקב אבינו מתפלל, וגם יעקב אבינו לומד תורה, הוא יודע, תורת חסד הלשונה, תורה ממתקת מידת הדין מעל הבן אדם. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, שכל מי שלא עוסק בתורה נקרא נזוף, תפילות שלו לא מתקבלות בשמיים, הוא נזוף. אדם מתפלל, מתפלל לא נענה, אתה לא לומד, אבל אני לומד, הנה אני לומד אף היום, מה אתה רוצה ממני? אתה לומד? בוא נראה אותך אם זה לימוד שאתה יכול ללמוד, באיכות מספיק, בכמות מספיק, בהתמדה מספיק, במסירות נפש מספיק, זה לימוד שעולה למעלה לשמיים. אז זה אליים לבריאות מעלבונה של תורה, מי שלא לומד תורה נקרא נזוף, אדם שהוא נזוף, תפילה שלו לא מתקבלת בשמיים, הוא לא מצטרף למניין לפי הקבלה, לפי הפשעת, מה אנחנו יודעים מי נזוף, מי לא נזוף? אבל לפי הקבלה זה בעיה, לכן אנחנו לא מזמינים לסעודת ברית מילה, שלא יהיה אדם נזוף למקום, סעודת מצווה, כך מובא בגמרא בדף נ"ד עמוד ב' במסכת פסחים, שהגמרא אומרת שמה חמור מאוד, אז מה עושים? מזמינים. מסכנים אנשים רחוקים מתורה ומצוות, עושים לך הזמנות לברית מילה, שזה ההפך התורה, אנחנו לא רוצים להזמין, אם תזמין והוא לא בא, הוא נזוף למקום. עכשיו אתה בבעיה. אז בשו"ת מרכבות ארגמן באבן העזר, סימה, בחלק A, שם אני כתבתי תשובה אם אני חייב לבוא לכל אירוע שמזמינים אותי. גם ברית מילה, אם עכשיו הזמינו אותי לברית מילה. נגיד עכשיו מישהו אומר, אני רוצה שתבוא לברית מילה שלי הרב. אני אומר לו, אני לא יכול, תשמע, זה יותר מדי בשבילי, מזמין אותך.
אז עכשיו מה, הוא לאף כל כמיני, מה, הוא מכניס אותי לפינה שאני חייב ללכת עכשיו לברית מילה שלו, ואם לא אני אהיה מנודה לשמיים? נתתי לך רעיון. אז זהו, זה סעודה, נכון, סעודת מצווה שם המובע, גמרא לא מזכירה ברית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בכל מקרה, לכן יש דבר כזה, משה, אתה מבסוט מעצמך? אני רואה את השוחק, מהבדיחות של עצמך. כן. טוב, בכל מקרה, זה הטעם למה הקדוש ברוך הוא לא בא לעשיו. למה לא בא לעשיו? שיבוא. כשאפשר להסתדר לבד, השם לא מתערב. השם שם את העולם הזה במסגרת ההשתדלות שלנו. כשכבר קלו כל הקיצים ואי אפשר להסתדר לבד, אז השם מתערב בתוך הבריאה. ולכן, עם לבן לא היה ברירה. לבן מחשף. הוא לקח את כל הכשפים שלו. עין של קרפדה ושן של שואל ושערה של אנטיוכוס. לקח כל מיני דברים ובא לעשות כשופים על יעקב אבינו. לכן הקדוש ברוך הוא נכנס בתוך החלום שלו ואומר לו, ישמר לך מתבר מיעקב בטוב עד רע. תיזהר. אבל עם עשיו, יעקב, יש לך לבד כבר את הנשק. יש לך את הנשק להתגונן. מה הנשק? עם הכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו, you don't need me, אתה לא צריך אותי, אתה לא צריך אותי, אתה יכול להסתדר לבד. לכן יעקב מתפלל, הוא יודע שהכל, השם מתעווה השמיעין את קולך כי קולך ערב. הכל כל יעקב קורא לה הקדוש ברוך הוא, בוא נעלמי מאי ורחמים, הצילני נע מיד אחי מיד עשיו, ירא אנוכי אותו. אני מפחד ממנו, שהוא רשע, שאין לו רחמים עליי, שהוא לא מתנהג איתי כמו אח, מתנהג כמו עשיו הרשע, אחרי שגמר עם הקול שלו בתפילה, פתח בלימוד תורה, תורת חסד על לשונה, תורה נקראת חסד שהיא מביאה חסדים על הבן אדם. אדם שבא לו צרות יתלה בביטול תורה, אחרי שתלה בחלקו למעשים וכולי, מה שאומרת הגמרא ברכות עמוד א', יתלה בביטול תורה. למה אתה לא לומד מספיק? לפעמים אתה, אם היית לומד, היית מריד על עצמך שפע, שפע רוחני, שפע של אורות מקיפים, של התגוננות מפני הצרות. התורה היא מגנה, ויעקב אבינו מי כמוהו שהוא היה אב של תלמוד תורה. הוא היה אשתם יושב אוהלים, אוהל של תורה שבכתב, אוהל תורה שבעל פה. אוהל של סבא שלו אברהם, אוהל של אבא שלו יצחק. היה לומד איתם 15 שנה, 15 שעות כל יום, כמו שכותב מרן החידה במדבר קדמות במערכה א'. ככה אבות 15 שנה ראו זה את זה ולמדו, זה לא מסתדר עם המספרים, בהזדמנות ניישב לכם את זה. אבל כך כותב מרן החידה, 15 שנה ראו אחד את השני ולמדו 15 שעות כל יום. יעקב היה שקדן. משמת יעקב אבינו בתלו השקדנים, כמו שאמרו על בן עזאי בסוטה דף מנטט. נו, אז לכן הקדוש ברוך הוא לא מתערב. זה הטעם למה הוא לא בא ללבן בחלום. לפי זה אני רוצה לתרץ קושייה עצומה שהייתה לי הרבה שנים. הגמרא מספרת בדף למדי במסכת יומא, בדף למד במסכת סוטה, שאשת פוטיפר הממזרתה ניסתה להפיל את יוסף הצדיק. עוד מעט, נגיע ליורצייט שלה. בגדים שהלבישה לו שחרית, לא הלבישה לו ערבית, ערבית לא הלבישה לו שחרית. הייתה מלבישה מחליפה כדי לתפוס לו את העיניים, והוא הכיר את הגמרא בחטא עמוד א' למטה מסכת סוטה, אמר רב הגמירי אין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם זה זנותיים, כמו שאומרת הגמרא ברכות בדף י"ב, גדול מראה באישה יותר מגופו של מעשה, כמו שמובא בגמרא ביומא. אז ממילא אם האדם יוסף רצה להינצל, לא רוצה להסתכל עליה, אמרה לו, בוא לכאן תשמע לי. אמרה לו, מספיק כבר, חולה, מה יש לך את? אמרה לו, אם אתה לא נשמע לי, אני שמה אותך בית האסורים. אמר לה, השם עתיר אסורים. אמרה לו, אני כופף את קומתך. אמר לה, השם זוקף כפופים. אמרה לו, אני משמה את עיניך. אמר לה, השם פוקח עברים. ובכל זאת לא שמע אליה לשכב את זה להיות עם הדרשה הגמרא פעמיים בשעת בדף ג' עמוד ב' מסכת סוטה בדף ה' עמוד א' מסכת עבודה זרה לשכב את זה העולם הזה להיות עם העולם הבא, שכל מי שבא על הגויה לא עולה מגיהנם, כמו שמוכח מהגמרא בעירובין בדף י"ט עמוד א'. אז עכשיו פחד, אמר מה זאתי, חולה, לא רוצה להסתכל עליה. ואז אומרת הגמרא, תנה, יום אחד יום עידם היה, יום של החג שלהם, חג הקריסמס, הלכו כולם לבית של עבודה זרה, והיא אמרה, I have a fever, I have a headache, I need Advil. סתם עשתה הצגה, כי אין איש מאנשי הבית באותו הבית.
אומרת שם הגמרא. מה עשתה? נכנסה לתוך החדר ותתפסהו בבגדו. אומר ספר טעמי המנהגים, עמוד שין פי ב', האמת שראיתי את זה בזוהר, ויצר רשעין פה, והמקור של זה גם מביא את זה רבנו הארי, שהוא היה מפשיט את השד בדמותו, כמו אסתר הייתה מפשיטה את היצר הרע מעליה ושולחת שדה בבוקר היא באה, בערב היא שבה, יוסף ידע את אותו טריק, הוא היה שולח שד בדמותו, ותתפסהו בבגדו, בבגידתו, שבגד בה ושלח לה את השד, אמרה לו, מה אתה מביא לי? אני רוצה את הדבר האמיתי, אתה מביא לי סוניק, אני סוניק, אני רוצה סוני, אתה מביא לי במבה אוסם, אני רוצה במבה לולו, אני רוצה במבה אוסם, היא רצתה הדבר האמיתי, מביא לי פייק מיט, איך היא ידעה? היא ידעה, מחשפה הייתה, סוליקה, מרוקאי. בקיצור, והגמרא אומרת שבא לעשות איתה את המעשה, תנה בגרסה בעין יעקב, מלמד שאלו שתי מרומים למיטה, זה הגרסה בעין יעקב, מדהים. בא לו דמות יוקנה של אביו, אמרה לו יוסף יוסף עתידים אבחיך להיכתב עליו מהחושם רצונך שתימחק מהם וקראי רואי זונות שלהם, הרואי זונות יעבדון לחושם, הכהן הגדול היו לו 12 שבטים כנגד 12 אבנים, ראובן שמעון הביא אותם בפתח ברקת, יהודה שכר זבונון הפך ספרוויאלו, עמדה נפתה וגד אשר סוף בואו אחלה, אשר עושה בבנימין תרשיש שם ישפה. משה תחזור על זה? תשפה. אז אלה כל האבנים כנגד הכהנים, אמר לו אבא שלו יעקב, הגמרא דורשת, בן ישחי כותב, איש אין בבית? מאנשי הבית, מאנשי הבית לא, אבל יעקב היה ביחד איתו וראה אותו דמות יוקנו בחלון. מה יעקב עושה? סיור בקבר רבי יעקב אבוחצירא? מה הוא עושה שם בקהיר? מה הוא עושה? ראה דמות יוקנו בחלון, נשק בלתי קונבנציונלי, יעקב יודע שהבן שלו חי? אם הוא יודע שהבן שלו חי, מה הוא בוכה? עד שצריכה לבוא, האם המנדולין, הסרח בת אשר, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי, לרקח את הבשורה? מה לרקח? הוא בא ואמר לו, עתיד אימחיך, הוא הזהיר אותו. אלא ודאי זה לא היה אבא שלו. הזוהר כותב פרשת תצווה, זו הייתה הנשמה שלו, שיצאה ממנו, והיא הזהירה אותו ושוכב את חלקך, שמור פתחי פיחם. תני דף י' א' דף ת' ז' עמוד א' מסכת חגיגה, והגמרא אומרת שמה שהנשמה מזהירה את הבן אדם שלא יחטא משוכבת חלקך, איזה היא שוכבת בחלקו של אדם, הווה אומר זו הנשמה, הנשמה היא זאת שמזהירה את הבן אדם לא לחטא, ואם הוא עומד לחטא בורחת ממנו כדי שלא יפגום בה. זה בדיוק כמו זן, נעצר בשש ושלושה באים לו בסוד תוספת, למה? שאם יבואו לחטא התחתונים מסתלק ממנו החבד והוא נשאר רק וואק ואף קצוות. אותו דבר הנשמה, רגע לפני שהיא עומד לחטוא, פורחת ממנו הנשמה כדי שהוא לא יחטא. אז הנשמה הזהירה אותו, אז למה הגמרא אומרת דמות יוקנו של אביו? כי הוא דומה לאבא שלו, הוא דומה לאבא שלו, זיו יקונין של יעקב, כמו זיו יקונין של יוסף, אין לתולדות יעקב יוסף, מה שקרה לזה קרה לזה, איך שנראה זה נראה זה. והזהירה אותו הנשמה שלו, זה לא אבא שלו, אבא שלו בוכה עליו ימים רבים, 22 שנה בכנען, זה בטח לא אבא שלו. אמר לו יוסף, אם אתה נופל איתה, הלך עליך, אתה לא תהיה, לא תהיה באבני החושן, תמחק מהם ותיקרא רועי זונות, שנאמר רועי זונות יאבד און, מיד הוא בק אוף, הלך אחורה, ויפוץ וזרועי ידיו מיד אביר יעקב, הלך יוסף הצדיק אחורה וברח, והיא התחילה להרגיש כזאת מושפלת, התחילה לבכות ולצעוק, תפצה את הבגדים שלו וקרעה בקול גדול, מה יש לך? באו מהר העבדים, נכנסו כולם לתוך הבית, ראו, הביא איש עברי לצחק בי בעין האיש העברי וקרא בקול גדול. מה זה ראו? אומר יונתן בן עוזיאל, שם את הלבן של הביצה על המיטה, אמרו תראו מה הוא עשה על המיטה, בא לעשות איתי מעשה סדום, תראו מה עשה על המיטה, ידעו שהיא שקרנית, קרבו את הנר, קרבו את זה לצח הביטה. אמרו תביאו אמבה ורשד וסבין, נעשה סבי חבל, ידעו שהיא שקרנית. בן איש חי עליו ושלום כותב על זה את הפסוק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, אור זה האור של הנר, זרוע אותיות עוזר לצדיק יוסף הצדיק, ולישרי לב שמחה שמח ומלך על כל ארץ מצרים בגלל שכבש את יצרו, כמו שהמדרש אומר, כל שכובש את יצרו השם עושה אותו מלך, מלך בעבודה, מלך בבית, מלך בתורה, מלך בכולל, מלך בכל מקום שהוא ילך הוא יהיה מלך, כובש את יצרו.
לכן חזל אומרים כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, כי יש הרבה מה לכבוש, דפנו בית סוכה, יש הרבה מה לכבוש, מלכות יותר גדולה תחול עליו. יוסף עשה דבר עצום, שלא נפל איתה, ומאוד יעני שאלתי, יוסף לא נפל איתה, אבל זה בגלל שאבא שלו בא. אם לא אבא שלו, נשמה שלו, הוא היה מזוכח, רואה נשמות, ראה את הנשמה של עצמו. אבל אם הוא לא היה, למה קוראים אותו יוסף הצדיק? הוא קיבל סיוע, איזה נשק בלתי קונבנציונלי. למה אתה קורא לו יוסף הצדיק? אמר לי איזה אחד בעל תשובה, מה? גם אם אבא שלי היה בא, הוא אומר לי, אל תעשה את זה, לא הייתי עושה שום עבירה. אז למה יוסף מזכירים אותו? רחמנה, עד כאן אני יוסף חסידה, עד שחזל אומרים, הים ראה וינוס וירדן יסב לאחור. מה ראה הים? ארונו של יוסף, שיוסף למעלה מהטבע, שלא יכול להיות בעולם, צעיר, יפה, כל יום, והיא כדברה אליו יום יום, הייתה קודחת אותו, מה יש לך? אבל זה בעלי, איך עשה את הרעה הזאת לאלוקים? לא מנע ממני בשום דבר, כי אם את הלחם אשר הוא אוכל, זאת את. איך את נותנת לי לחתו? והיא באה ודיברה אליו, תשמע, מה אכפת לך? זה זה, והוא ככה, וזה גול, והבעל אשת גול, וזה לא בא על אשת איש, כי הוא גול, ולא שמע אליה. מה זה לא שמע? לא רצה לשמוע את הסברות שלה. הרבה פעמים באנגלית אומרים, I hear, I hear, אני שומע, מה שיש לך להגיד, זה סברה, אני שומע, לא שמע אליה, היא באה אליו עם סברות, ישר ברח החוצה, עם יצר הרע לא עושים מסע ומתן, לא עושים נגושיישן, והיא הנוס החוצה, אל תחשוב, ברח, תברח עכשיו, נוס על נפשך, והוא ברח. אבל למה קוראים אותו יוסף הצדיק ועד היום קוראים אותו, עושים זכויות של יוסף, ויוסף כזה היה קדוש, באה אליו עזרה, אם לא היה בא עזרה, הוא היה נופל איתה. אז מה יוסף יותר גדול מכל אחד כאן? למה שיוסף יקרא יוסף הצדיק? הרי בכל זאת באמת הוא קיבל עזרה משהו בלתי רגיל. אלא מאי, אלא מאי. זה התשובה, מה שהסברתי לכם עם לבן ויעקב. מה התשובה? בדרך הטבע לעבור את הניסיון הזה צריך להגיע למדרגה 10. יוסף הצדיק, כל הקדושה שלו, כל העירת שמיים שלו, כל יום הוא היה מתפלל, הוא היה מתענה, הוא היה שם צדקות, ריבון העולמים, היא מנסה להפיל אותי, בקשה שאני לא אפול, שאני לא אפול, והיה מתענה, למזער את היצר הרע, רבי אברהם אזולאי כותב בחסד לאברהם, מי שרוצה למזער את היצר הרע שלו, 40 יום רצוף תעניות, ואז יצר הרע שלו מתמעט. הוא אומר אבל גם בשבתות לעשות תעניות, זה רצוף, זה רצוף, ככה הוא אומר. יש בזה פלפול, הבאתי את זה בשוט שלי בחלק בית סימניות בית, אני חושב, שם דיברתי על תענית ביום שבת, ריטווה כותב מותר לעשות תענית ביום שבת שובה, כיוון שהזמן גורם, אם לא עכשיו ומתי, אור בעל אור, כל אשר לאיש אתן בעד נפשו, מותר לתענות שבת שובה. אנחנו היום לא פוסקים חלחה, ואנחנו לא מתענים, אלא אם כן אדם שמתענה כל השבוע, כמו רבי יהודה החסיד, כותב מרן סימן רש פי חט באור החיים, שאם הוא יתענה, אם הוא יאכל בשבת, זה עילוי. אז אחד שרגיל בתעניות, מותר לו להתענות בשבת. כך כותב מרן בסימן רש פי חט. היום אנחנו נזהרים ולא מתענים בשבת בכלל. אבל בפוטנציאל תבינו שרבי אברהם אזולאי כותב שמי שיתענה 40 יום רצוף, כולל שבתות, יצטרך לדאוג שאין שם חגים בתוך ה-40 יום האלה. כנראה יש שם גם ראש חודש, ואז יצטרך להתענות תעניות על תעניותו. כל משהו ביטל ראשי חודשים, עונג ראש חודש, עונג שבתות, הכל יצטרך לא רק 40 יום, גם תעניות כפרה על כל משהו ביטל. מי שיעשה ככה, יצר הרע שלו מתגמד, ונהיה קטן. יוסף בטוח עשה ככה, ובכל זאת הצליח להגיע עם כל הקדושה שלו עד למדרגה 9. כדי לעבור את הניסיון הוא צריך להגיע ל-10. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשיוסף הגיע ל-9, הקדוש ברוך הוא הביא לו מעלית והעלה אותו למעלה ונתן לו לראות את הדמות של אבא שלו. זאת אומרת, כשאדם מקבל סיוע מהשמיים, זה רק אחרי שהוא עשה את המקסימום שהוא יכול. אם הוא עשה את המקסימום, אז הקדוש ברוך הוא מביא לו סיוע מהשמיים, נשק בלתי קונבנציונלי, ונותן לו לעבור את הסיוע. אותו דבר יעקב עליו השלום, שלא היה יכול יעקב אבינו לדעת הלבן, אז הקדוש ברוך הוא התערב, אבל על עשיו, הכל כל יעקב הידיים, אין הידיים זה עשיו, אז לכתי לכם בעצמך. יש גמרא מקסימה. סיפור, משה, אתה שומע? איך הערבים התערבו את הקבר? שמה, מה קורה? שמואל, איפה אתה? מי זה שמה? שמה? יהודה, יהודה, כן, יהודה. כן, נכון, נכון. למה שרפו את הקבר של יוסף? בגלל שאנחנו לא מספיק שומרים את הברית.
אם היינו שומרים את הברית, אז הזכויות שלנו היו שומרים על הקבר של יוסף. זה הכל באשמתנו. רגע, העוונות שלנו, לא אל תחפש הסכמי אוסלו. העוונות שלנו, זה הכל בגלל העוונות שלנו. מנחות מנדלת עמוד א', הגמרא מביאה שמה מעשה. מעשה באדם אחד שאז העיר מאוד בציצית, שמע שיש אישה מקולקלת, מוצעת לרבים, בקרחי הים, שנוטלת בשכרה 400 זהובים. אתה יודע איזה סכום עתק, 400 זהובים. שיגר לה 400 זהובים וקבל הזמן. אמר לה ראש חודש ככה, מגיע 400 זהובים, כבר הכסף מוכן אצלך. כשהגיע זמנו, בא וישב על הפתח. אמרה לה, השפחה שלה, באו, המשוגע, 400 זוז, שלח לך עוד ממדינת הים, עבר נערות וימים בשביל להגיע אלייך. אמרה לו, שייכנס. הלכה השפחה, אמרה לבן אדם, בוא תיכנס. הציע לו 7 מיטות, 6 של זהב, והשביעית, 6 של כסף, והשביעית מזהב, והתיישבה. עלה הוא על 7 מיטות והתיישב. באו אליו 4 ציציות, הוא בא להוריד, באו אליו 4 ציציות, נתקעו לו הציציות, פרח, טרח, קיבל כמו ידיים 4 סתירות, פא, פא. אם אתם לא מכירים את זה, תבואו, תתפללו בשטיבלך, אלה שעושים לך זה טלק, אתה מקבל סקילה, פא, פא. רחמים! חושבים שעושים מצווה, אתה לא יכול גם להתעצבן, מה תתעצבן? מה תגיד לו, אל תעשה ככה, אתה תיזהר, אל תישב לאחריו. נו, אז בא, אחרי שקיבל את הסתירות האלה, אומרת הגמרא נשמט וישב לו על גבי הקרקע. ראתה היא כך, נשמטה אף היא והתיישבה על הקרקע. אמרה לו גתה של רומי, רש"י כותב נשבעה לו בקיסר. איני מניחך עד שתאמר לי מה מום ראית בי, למה אתה לא רוצה, מה אני, יש לי איזה בעיה, אני גידמת פיסך, פיסך חולה, מה יש, ראית איזה משהו מכוער? אמר לה העבודה, נשבד העבודת בית המקדש, מימי לא ראיתי אישה יפה כמותך. אין לה מצווה אחת, ציוונו השם אלוקנו וציצית שמה וכתיב בני השם אלוקיכם פעמיים. אני שעתיד להיפרע ואני שעתיד לשלם שכר, ועכשיו ניתנו עליי כמו 4 עדים ומטרים בי. ואיך אעשה את הרעה הגדולה הזאת אחרי שקיבלתי סתירות מהעדים? אמרה לו, איני מניחך עד שתאמר לי מה שמך ומה שם רבך ומה שם בית המדרש אשר אתה לומד בו. הוציא פתק, אומרת הגמרא, וכתב ונתן בידה. עמדה זאת והשתגעה. איך יכול להיות דבר כזה שבציצית אדם עצר את התאוות שלו? עד כדי כך יש כוח לתורה הזאת? עמדה חילקה את כל נכסיה לצדקה. שליש למלכות, שליש לעמים, שליש נטלה בידה חוץ מאותן השבעה מצעות. את זה לקחה איתה, לא מכרה את המיטות שלה. באה לבית מדרשה של רבי חייא ואמרה לו, רבי, צווה עליי ויעשו לי גיורת. אמר לה, כלום יש איזה בחור שנתת עינייך בו מהתלמידים שלי? אמרה לו, אני לא האמנתי שיש דבר כזה בעולם, שבן אדם רק בגלל מצוות ציצית, רק כי השם אמר, אני השם אלוקיכם, צינן את עצמו, זה היה אש, והצליח להוריד את עצמו עד למטה, כבש יצרו בצורה כזאת דרסטית, מקצה לקצה, אני רוצה להיות גיורת. ראה שהיא רוצה לשם שמיים, עמד וגייר אותה, נתנה לו את הפתק של אותו תלמיד ביד, אמר לה, ביתי, לכי וזכי במקחך, זכית בו. אומרת הגמרא, תנה אותן מצעות שהציע לו באיסור, הציע לו באתר. והלכה, התחתנו, קיבל את כל הכסף. מכאן אני שואל, מה הוא זכה? הרי סוף סוף הוא קיבל סיוע מהעדים. אלא הוא לא היה מצליח לעמוד בלי הסיוע הזה. כמו שיעקב לא היה מצליח לעמוד בלי הסיוע שהאלוהים נראה ללבן. כמו שיוסף לא היה מצליח לעמוד בלי הסיוע שהוא יראה את דמות מלוכנו של אביו. שצריך סיוע, השם מביא סיוע. ואם הוא לא מביא סיוע, סימן שהוא יסתדר לבד. הוא יעזור לך בדרך הטבע. אחר כך הוא אומר לו, רמזים לקוחות מהקדושה, שאכל יעקב אבינו להביס את עשיו, ועשיו פחד ממנו. עם לבן גרתי, מה זה גרתי? רש"י כותב, גרתי, גים תריה תרייג.
לומר לך, עם לבן הרשע גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. איך הוא שמר תרי"ג מצוות? הוא לא היה בארץ ישראל, לא היה בית מקדש, לא היה קורבנות, לא היה קטורת, לא היה כלום. איך הוא קיים תרי"ג מצוות? מה אומר משה? מה שיכול. אבל הוא אומר תרי"ג, אז היה צריך להגיד עם לבן גרתי ומה שיכול עשיתי. אז למדנו בגמרא במלאכות קוף יהודה עמוד א', זאת התורה לעולה למנחה לחטאת, כל מי שלומד עולה מעלה עליו הכתוב כאילו הביא עולה, כל מי שלמד חטאת כאילו הביא חטאת, כל מי שלומד כל מה שיהיה מעלה עליו כאילו קיים. אז יעקב למד את כל התורה כולה, אז ממילא כאילו קיים את כל התורה כולה, וזה לבן גרתי. אני לא מבין, מה אתה שולח לעשיו? קיימתי תרי"ג מצוות. למה עשיו זה הרב הראשי? מה, אכפת לעשיו אם קיימת או לא קיימת? עשיו לא היה מניח תפילין, עשיו לא היה שומר שבת, היה אוכל ביום הכיפורים, היה אוכל חמץ בפסח, עבר על כל התורה עד שחזל אומרים רשע בן רשע בן בנו של עשיו הרשע, הרג נערה מאורסת את זין עמוד בית חמש עבר בבתרה, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו יום. נו מה? אתה צריך לשלוח לו, תשמע, אני צדיק. וואלה, אתה דתי? עוד סיבה להרוג אותך. לא מבין, מה אתה שולח לעשיו? שמע, אני דתי, אבל all the way, לא סתם דתי, אחי, דתי, לא דתי לפי דעתי, דתי אמיתי, תרי"ג מצוות, מה אתה שולח לו? מה אכפת לו? לא מעניין אותו. אלא מאי, יש לי שלושה תירוצים בזה. תירוץ ראשון, אתה לא תאכל עליי, למה? כי הברכה שלך על חרבך תחיה, זה רק על תנאי והיה כאשר תריד. רק אם אני פורק עול תורה, אתה יכול עליי. ואני לא פורק עול תורה, תרי"ג מצוות שמרתי, אז אתה לא יכול עליי, אז עדיף לך ללכת הביתה. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, הוא שלח לו, תשמע, אני שמרתי את כל המצוות, וכל הברכות של אבא לא התקיימו בי. לא התקיימו. מה? הוא אמר לי, משמע הארץ וכו', כלום לא התקיים בי. אז... אם לא התקיים בי, אז איך אתה מקנה בי? מה יש לך לקנות בי? הרי אני שמרתי תרי"ג מצוות. מלא, תגיד, לא שמרתי, ובגלל שעשיתי עבירות לא קיבלתי את הברכות. אבל שמרתי והייתי דתי בכל הכוח, ובכל זאת לא קיבלתי ברכות. אז לא קיבלתי ברכות, אז אין לך מה לקנה בי, כי הברכות לא התקיימו בי בכל מקרה. זה התירוץ. ועוד, תירוץ אחרון, רש"י פירש שלח לו מלאכים. מה רש"י כותב? מלאכים ממש. ומה המלאכים באו, מה הם עשו לו? מי זוכר? מה מובא במדרש? הרביצו לו! בוא נה, אתה לא מתבייש? ג'ינג'י, פא! בוא לפה, טא! אתה לא מתבייש, אתה ככה מתנהג לאח שלך יעקב, טא! דרכי הדרכי נועם, טא! וכל מטיבותיה, פא! עד שאמרו לו, עזבו אותו! זה נכד של אברהם אבינו! המשיכו להרביץ לו! עזבו אותו, זה הבן של יצחק אבינו, המשיכו להרביץ לו, עד שאמרו לו עזבו אותו, זה אח של יעקב אבינו, עזבו אותו. נמצא שהמעלה שהוא אח של יעקב אבינו הכי עזרה לו. אתה רואה שהמלאכים דפקו בו מכות, הכי טוב ככה, דרכי נועם, יש כאלה שמבינים רק בדרכי נועם. אז עכשיו, לכן הוא שלח לו תרי"ג מצוות שאמרתי. אני כמה שלחתי לך? שתי מלאכים? תדע לך, אני עשיתי תרי"ג מצוות, זה אומר יש לי תרי"ג מלאכים, צבא שלם ייכנסו בך. אתה ו-400 אנשים הפושעים שלך, שהבאת מהבולדוג, והבאת מכל מיני מאורות הציפונים שלכם, מעזה, מדיר אל-בלח, מרפיח, אריה נועם, שהחבר של עשיו, וסמי הנואף. את כל אלה הבאת 400 איש ביחד איתך, אני יש לי צבא של תרי"ג מלאכים, כולם ידפקו בכם מכות. לכן אמר עם תרי"ג מצוות, בא להפחיד אותו בחזרה. מה אתה אומר, משה? הרב, מגילה, עשיו שלח את אליפז שיהרוג את יעקב. כן. 20 שנה הוא בא רואה אותו. מה, הוא לא הרג את אליפז? אמר לו, מה אתה שואל עליו? מה נהיה? אתה הבנת מה אתה שואל? אני לא הבנתי מה אתה שואל. אני אסביר עוד הפעם. אז בוא, תסביר עוד הפעם. עשיו שלח את אליפז שיהרוג את יעקב. כן. כן. אחר כך, אחרי 20 שנה, עשיו בא רואה את יעקב. מה, הוא לא רואה את הבן שלו? בקיצור, אז מה שאנחנו למדנו...
אני הרגת הבן שלו, בסדר, מה אתה רוצה? אף אחד לא שאל את השאלה הזאת חוץ ממך. 2,000 שנה, 3,000 שנה, התורה ניתנה, אף אחד בעולם לא שאל את השאלה הזאת. לא ראיתי את זה בשום מדרש, חכה אני אחפש לך. טוב, אחר כך היה איזה אחד, משה, אם כבר הזכרת שאלות, בא כתב תשובות על כל השאלות של רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר הוא פלפלן חריף, מוח פלדה היה לו, כולם מפחדים מהשאלות שלו, כל הראשי ישיבות, כל הכוללים, כל מקום שאתה הולך אומרים לך רבי עקיבא איגר, או שומעים את השם שלו נרתעים לאחורה, כמו השאגת אריה, גם הוא היה פלפל, אריה לייב, מאוד מאוד חזק. בא איזה אחד מהדור הזה, לקח את כל השאלות של רבי עקיבא איגר, ואמר אני אתרץ את כולם. כתב ספר שלם, תשובות על קושיותיו של רבי עקיבא איגר. מה שרבי עקיבא איגר בעצמו לא מצא תשובות ונשאר בצריך עיון. הלך, כתב תשובות על הכל. אז הוא בא לאחד פה מהראשי ישיבות כאן, לא משנה השם, בא אליו, אומר לו, הרב, אתה יכול להביא לי הסכמה על הספר? הוא אומר לו, מה כתבת? פירושים עליו, פרשת שבוע, חידושים, שאלות ותשובות, הלכה, קבלה. אמר לו, לא, אני עשיתי מה שאף אחד לא עשה מעולם. אמר לו, מה עשית? אמר לו, אני כתבתי תשובות על כל השאלות והקושיות של רבי עקיבא איגר. אמר לו, והצלחת לפתור את כל הקושיות? אמר לו, חוץ מאחת. אחת לא הצלחתי לפתור אותה. חוץ מזה, את כולם אני כתבתי עליהם תשובות. אמר לו, אחד לא הצלחת? אומר לו, כן. אומר לו, רק אותה הבנת. אתה שואל שאלות? לא מה נמשל? טוב, תמשיך ככה, משה, תמשיך, נראה מה יהיה הסוף. נראה. טוב, אז זה הטעם. שגע אותי, סתיה בריא. כן, היה מלאך נלחם עם יעקב. טוב, עוד דבר אחרון. למה יעקב אבינו מפחד? הוא מפחד שמה הוא יהרוג את עשיו. תהרוג את עשיו. הגמרא אומרת בסמך בית ברכות, הבא לאורכך אשכם להורגו. תהרוג אותו, תוקו על הרסו. מה יש בזה? היה פחות בעיות. לא היה היטלר, לא היה לנו את השואה, לא היה את הסופות במדבר, לא היה את רוסיה, לא היה את אירופה, לא היה את אמריקה. בשביל מה צריך? תהרוג את עשיו. כל האדומים, למה הקדוש ברוך הוא, למה יעקב מפחד שמה אני אהרוג את עשיו? תהרוג אותו! ברוך שפטרנו מעונשו של זה, אלא כיוון שרבקה אמרה, למה אשכל את שניכם גם יום אחד, היא מתנבאה בנבואה שביום שיקברו את יעקב, יקברו את עשיו. וככה היה י' ג' סוטה, שבאו לקבור את יעקב עם חושים בדם, נתן לו ראש, ראשית גויים עמלק, זה הראש של עשיו בתוך מערת המכפלה, גם הוא נמצא שם. אז ממילא, שתיהם נקברו באותו יום. יעקב אמר, אם אני הורג אותו, אותו יום גם אני צריך ללכת. לכן יעקב פחד, אמר, איך אני אהרוג אותו? אם אני הורג אותו, את עצמי אני הורג. משל, למה הדבר דומה? למלך אחד. משה, אחרי זה תשאל מה הנמשל. אז בוא תשמע. אז בוא תשמע. מה עשה במלך אחד שכנעו בעוזר שלו, העוזרים של המלך הזוטרים, כמו ביד ימינו של המלך, העלילו עליו עלילה שחייב מיתה. בא המלך וקרא לבחור הזה, אמר לו, אג'י, בוא לפה, אתה צופה בכוכבים, אה? אמר לו, כן, אני יודע את הכוכבים, הרי מלך, אתה מכיר אותי שאני תמיד אומר את המזלות, אומר את העתידות. אומר לו, אומר את העתידות. בוא תסתכל בכוכבים מתי אתה הולך למות. הבין שקלטה אליו הרעה. מה רצה לרמוז? כמו ההוא עם הכדור בדולח בתחילת השיעור, אז הנה חתמנו גם. אמר לו, בוא תסתכל מתי אתה הולך למות. הוא צריך להרוג אותו, המלך רוצה להרוג אותו. הבחור הזה נבעט עד לשד עצמותיו. אמר, וואי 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 וואי, מה, איך אני יוצא מזה עכשיו? הסתכל, אמר לו המלך, נחרדתי ונבעטתי ממה שראיתי בכוכבים. אמר לו, מה ראית? אמר לו, ראיתי שביום שאני נפטר, אתה מת גם. שמע את זה המלך, שם עליו שומרים שאף אחד לא ייגע בו לעולם.
ככה הקדוש ברוך הוא, ככה היה עם אברהם, עם יעקב ועשיו. ביום שהוא מת, הוא מת, גורל קשור ביחד. ולכן יעקב פחד, ולכן הוא לא רצה להרוג אותו. זה היה אמר, הצילני נם יד אחי, אתה תציל אותי, אל תיתן לי להרוג אותו, כדי שאני לא אצטרך ללכת. עדיין לא סיימתי את התיקון בעולם, עוד לא בא בנימין, עוד לא ראיתי את יוסף, יושב על כיסא המלוכה, עוד כלום לא היה. אז תן לי עוד חיים ארוכים, שנוכל לעבוד אותך בטוב ובנעימים. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, חזק וברוך.